טיפול אולטימטיבי חדשני למתיחת פנים, מזותרפיה, לקבלת אור צעיר, מתוח וזוהר במיוחד. מוס, קלנדולה וקמומיל לניקוי האור ולהורדת ה-PH. פילינג חומצות אלפא הידרוקסי להעברת אור הפנים. פילינג עגבניות לקילוף ולהנשלת האור מתים. הפילינג תורם להשטחת קמטים ומתיחת אור קלה. לאחר כ-10 דקות נצפה לדמומיות קלה ולקילוף. האור מתוח וזוהר במיוחד. פילינג משי. הפילינג מכיל קריסטלים טבעיים וחומצות טבעיות כדי להעצים את יכולת חדירת מרכיבי המזותרפיה. ניתן להסיר במים לאחר כ-7 דקות, נצפה לצריבה קלה. הכנת קוקטייל ארבעת מרכיבי המזותרפיה. חומצה ילורונית. פייסליפט, רינקל פילר ותאי גזע. בטיפול המזותרפיה אנו מחדירים לעומק הדרמלי של האור את קוקטייל החומרים שרקחנו. התאמת מכשיר המזותרפיה למטרת הטיפול. הכנסת המחט למכשיר תוך כיוון מהירות המחט והגובה הרצוי. טיפול חדשני ואפקטיבי ביותר באמצעות מכשיר המזוליפט פן. כל זאת בהתאם לסוג האור ומטרת הטיפול. הפעולה הינה שיטה אחת מתוך 5 האחרות הנלמדות. הנחת מסכת ההרגעה על בסיס קוויאר ודבש. הוספת עיניות להרגעת אזור העיניים. להסיר לאחר כ-20 דקות. סרום צמחי מרפא מרוכז ביותר. הסרום מכיל את כל תכונות הצמחים לעידוד תיקון עצמי של מרכיבי האור. הנחת קרם קוויאר הידרליפט. מרכיביו אלפא ליפויק אסיד, אסטר ויטמין C וסקוולן. התכשיר הינו אנטי אייג'ינג אוניברסלי חזק ביותר. נסיים את הטיפול עם קרם לחות בעל מקדם הגנה גבוה. ועכשיו מותר גם קצת לפנק עם שמן גוף טיפולי המכיל זהב 24 קרט. הלקוחה שלך תופתע ותתפעל. שיטת המזותרפיה מבית 10 קוסמטיקס עם הידע הנרכש, הכוח שלך להצלחה.